אני שמחה להיות כאן שוב במרתון השירים, ואני אקרא פעם את השיר "חולות שפת הים דיברו עברית". חולות שפת הים דיברו בעברית. כאן המציאות אפרורית, לחשו לעברי הדיון או תחלית, ונראה לילה החופי והאשלים והנירים האפורים, והברושים העומדים שניים, מעל מצבות זועקות לשמיים. כולם אומרים שכאן האלוהים אחרים, כאן בוכים וממשיכים. והמון תודה ליאיר על ההזדמנות להיות שותפה בפסטיבל החשוב הזה. תודה.